סורוקה, בראש של אמא שלי הלך סורוקה. באמא שלי! באמא! הלך סורוקה, בראש של אמא שלי הלך סורוקה. תראה כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט, הכל שבור, זה לא אמיתי מה קורה פה, הכל שבור, כל סורוקה, כל המיון